אחד מכלי המפתח בקידום העסק הוא נושא השיווק. זה כל כך חשוב. אנחנו תמיד מזהים אותו כהוצאה כספית גדולה. לא תמיד יודעים עליו בתחילת הדרך, אולי לפעמים באמצע הדרך. עם התנהלות שמחייבת הסתכלות קדימה, מחקרי שוק, פילוח קהלי יעד, ועוד הרבה אלמנטים שעסקים רבים לא מצליחים להגיע אליהם במהלך היום-יום. אתם יודעים, היום עמוס, לא מגיעים בסופו של דבר הכי חשוב, אבל יש פה מלכוד, כי השיווק זה בעצם בסופו של דבר מה שיביא את הלקוחות הבאים של העסקים. אז מה עושים כדי לצאת מהמלכוד הזה? איך מחלקים נכון את הקשב הניהולי, באופן שיאפשר גם הפניית משאבים לדבר החשוב הזה שנקרא שיווק? על כל אלה ועוד קצת נדבר עם סיוון שלחין. אמרתי נכון? אוקיי. מלווה ומאמנת עצמאיות, עסקים וארגונים לעשות שיווק לבד. היא מרצה, היא כותבת ומעצבת תוכן, מאמנת לעצמאים ועצמאיות. היא מומחית בשיווק. שלום לך. איזה, גם את קיבלת טייטל פה, תקשיבי. כן. תשמעי, זה באמת נושא נורא חשוב. אני בעצמי מעורב בכמה עניינים כאלה, ואני רואה כמה אנשים בסוף משקיעים כל כך הרבה כסף בעסק שלהם, והם לא מבינים שאת הכסף הגדול הם יצטרכו בסוף להשקיע בשיווק וכדי לחסוך, הם יצטרכו לעשות את זה חכם. אז אני אשאל אותך שאלה ישר, בום, מה שיטת השיווק הטובה בעולם? אז שיטת השיווק הטובה בעולם היא קודם כל פה לאוזן. וכל עסק זה שתשאל הכי אותו... עתיק, זה המקצוע השני הכי עתיק בעולם. ממש, ממש. וכל עסק שתשאל אותו, הרבה עסקים שאני מלווה בתחילת הדרך בוודאי, שואלת אותם איך אתם משווקים, מגיעים אליי מפה לאוזן. שזה מאוד נחמד, אבל יש עם זה איזושהי בעיה עם השיטה הזאת, ובטח עם להתבסס על השיטה הזאת, כדרך הפנייה עיקרית של לקוחות. אז זאת אומרת שזה בעצם הדבר הכי חשוב, אבל הוא יותר מורכב? כן, כי אני חושבת שלרוב בעלי העסקים, בטח הקטנים יותר ועסקים קטנים בינוניים, אין מספיק המלצות כאלה, אין מספיק פה לאוזן. ואי אפשר לבסס עסק מצליח רק על זה שאולי מישהו ימליץ למישהו עלינו ונקבל ממנו טלפון. אז איפה ההמלצה שלך בתור מומחית? מה את ממליצה לעסקים כדי שכן יעבור מפה לאוזן? אז קודם כל אני ממליצה לא לשים את כל הביצים בסל אחד. כלומר, אנחנו לא יכולים לבסס את העסק רק על פה לאוזן, ובנוסף, יש דרכים להגביר את הפה לאוזן, לגרום לזה שיהיו יותר המלצות, שיותר אנשים יגיעו אלינו בעקבות המלצה. אז זאת אומרת שזה בעצם, שאימא שלי תמליץ לחברות שלה מהמתנ"ס, זה ממש עובד בשיטה הזאת? אז זהו, אז אני עושה הבחנה מאוד מאוד חשובה בין המלצות כאלה, שמעגלים המאוד מאוד קרובים שלנו, כן. אנשים שנורא אוהבים אותנו, רוצים לפרגן, גם אמא שלי היא כזאת דרך אגב, אבל ההמלצה שלהם היא לא מספיק אותנטית, היא בעצם לא אנשים שחוו אותנו. אני הייתי ממליצה לעסקים בעצם לכוון להמלצות של אנשים שחוו את השירות שלהם, את המוצר שלהם, אנשים שבאמת יודעים מה הם עושים, והמלצה כזאת היא שווה הרבה יותר מאשר אמא, דודה, בן זוג וכאלה. ודבר נוסף מאוד חשוב, יש הבדל בין המלצה שהיא תיוג בפייסבוק, באינסטגרם, המלצה כזאת. אז זהו, אני רוצה לדבר איתך על זה, כי היום הפה לאוזן זה לא דווקא פה לאוזן שהיה פעם, אלא פה לאוזן זה גם דיגיטל. נכון, נכון. אז מה בעצם אנחנו צריכים לעשות שמישהו מתייג אותנו בפוסט? אז קודם כל, כשזה קורה זה מאוד מאוד משמח, אבל אנחנו חייבים לנקוט בגישה מאוד מאוד אקטיבית עם תיוג כזה. כלומר, אנחנו לא יכולים לשבת ולחכות שמישהו אחר ימליץ עלינו, אנחנו חייבים להיות אקטיביים, במיוחד כי אלמנט הזמן מאוד מאוד חשוב. צריך להגיב להמלצה כזו, לתיוג כזה מאוד מאוד מהר, צריך לשים כמה שיותר מידע בתוך הפוסט עצמו. כלומר, אנשים היום הם לא יחקרו בעצמם אם לא נשים להם תמונה, לינק, כל מה שצריך לדעת לגבינו, כנראה שהם יעברו לבן אדם הבא בשרשור הזה ויפנו אליו, וכמובן לא לשכוח להגיד תודה למי שהמליץ עלינו, שהסיכוי שימליץ שוב הוא מאוד מאוד גדול. זאת אומרת שאת אומרת, הפה לאוזן היום הוא הרבה פה לאוזן שהוא בתחום הדיגיטל. דיגיטל הוא נושא מאוד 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 קריטי היום בשיווק, זה כבר הרבה מאוד שם. לגמרי. אז אנחנו צריכים לעבוד קשה בתוך עולמות הדיגיטל כדי שהפה לאוזן של פעם יעבוד. נכון. טוב, טעמנו קצת, טיפה. ונקווה שלמדנו משהו קטן. תודה רבה, סיוון. תודה לך. 13